לתולדות יצחק, יצחק בן אברהם, אברהם מוליד את יצחק. למה התורה אומרת אלה תולדות יצחק? פשוט מה כל החידוד שמה שהתורה אומרת לנו אברהם מוליד את יצחק? פשוט שאברהם מוליד את יצחק, אלא בגלל שלצני הדור היו אומרים לשון הרע שמאבימלך התעברה שרה, לכן התורה מדגישה ואומרת שהקדוש ברוך הוא יצר את הפנים של יצחק כמו של אברהם. אז אולי אפשר לדקדק ולומר יסוד גדול שאומר רבנו יואל מסתמר, ידוע שאדם שמדבר על חברו לשון הרע, זה דבר קשה ביותר. אז אם אדם דיבר לשון הרע על חברו, והוא עושה תשובה, אז טוב, הוא עשה תשובה, אבל הלשון הרע עדיין מסתובב ברחוב. אז איך מתקנים את הלשון הרע? מה עושים בכדי שירד הלשון הרע? הרי הוא עשה תשובה, והוא דיבר לשון הרע. מי יעצור את הלשון הרע? אז מה תעזור התשובה שלו? אלא אומר רבי יואל מסתמר יסוד גדול. מתי שאתה מדבר לשון הרע, ואתה מפיץ שקר על חברך, ואחר כך אתה עושה תשובה מכל הלב, מעומק הלב, אתה מתחרט על מה שעשית, ואתה עושה תשובה ממש, ואתה מבקש מחילה ממי שדיברת עליו לשון הרע, הקדוש ברוך הוא עושה נס, שכל האנשים ששמעו את הלשון הרע שדיברת, וזה הופץ מה שדיברת, כולם שוכחים את הלשון הרע, או כבר לא מאמינים בו. וברגע שלא מאמינים בו, אז ככה גם אין הלשון הרע זה קיום, והשם על ידי זה סולח לך על הלשון הרע שדיברת. אם כך, אדם שדיבר לשון הרע ורוצה לעשות תשובה, והוא אומר, איך אני אעצור את כל מה שדיברתי? הרי זה יתפרסם בכל העולם. אבל אם אתה יושב ועושה תשובה, קדוש ברוך הוא משכיח מליבם של כולם מה ששמעו ממך, או שהקדוש ברוך הוא גורם לכולם בלב לא להאמין בלשון הרע שדיברת. וזה יסוד גדול. כל מי שדיבר פעם לשון הרע, יעשה תשובה. חרטה מעומק הלב, וברגע שעושה חרטה מעומק הלב, כל מי ששמע פעם את הלשון הרע, או לא מאמין בו, או שוכח ממנו. ואז הקדוש ברוך הוא יכול לסלוח לאדם, כי האדם, הלשון הרע לא ממשיך תופח על מנת להתפיח, ולא ממשיך להיות בעולם, כי או לא מאמינים בזה, או שוכחים את זה. תולדות יצחק, יצחק בן אברהם.